שווה קרטר, אולי היו שם צעדים, קרטר עובד על יונתן לוי, מגיעה עזרה, קרטר בנפילה לאחור, דיברת על הטכניקה שלו, הוא מראה אותה באופן מושלם. כן. בוא נגיד, לא הדבר החזק. 14 נקודות כבר אלייזה סטוארט, אילת ביתרון 4. בורדיון על הראל, אנד וואן. חילופים אוטומטיים של אילת, זה מביא את וורקמן. כהן, שוב בורדיון פנוי, שוב בורדיון קולע. עכשיו בורטרק הולך על אשכנזי, מוציא את זה, בורדיון, קצר. ריבאונד התקפה נוסף אצל קרטר, יעשה מזה 2 ויש גם עבירה. תגיד, אין מי שיעצר אותו בצבע. רק הגיע. אני סוחב איזה פציעה קטנה, אין לי מושג. זה הכל. הנה קרטר, מניח את השתיים. תקפה מסקרנת עכשיו של הרצליה. אם תשפר זווית, תסתכל עליו. בורדיון מרחוק, הנה בורדיון. הוא מסכם את הערב. מחזיק את זה אצלו. קלארק מצמצם, גם גול אביב. בנקס מכיר את זה טיפה מאוחר, לוקח שלושה עכשיו. אדריאן בנקס של פעם. עומד על הקווים בצד של הפועל חיפה. הוא הרי אימן את בורדיון בחולון תקופה יפה. כדור טוב מאוד של בנקס ללינץ' שעכשיו לא מצליח לתת את זה לתומאס, ממנו לבורדיון. בורדיון תוקף את הסל, מוריד את זה לוורקמן. תוקף? לא, סל בפאול. סל בעבירה? אוקיי. בורדיון, קלארק מגיב טוב, אבל זה מגיע לתומאס, הוא ייקח שלשה, הוא גם יקלע שלשה. שני כדורים של 50-50. אתה יודע, חוברים, אתה מרגיש גם אנרגיות מחוץ למגרש שבאות למגרש. סטון בצד השני עם הלאה, פסל ועבירה, פאול ראשון של ג'יימס פלדין. כן, ודווקא פה ההגנה נפתחה טיפה. בורדיון, גלה שלשה, איך שנכנס, מחטיא את הזריקה השנייה שלו, כדור חוזר בהתקפה של בנקס, לקאר יש את כל הזמן שבעולם כדי לשים את השלשה הזאת, וגם עבירה של יעל פלג שדוחף את אדריאן בנקס בחסימה. אובר עם 5 נקודות, 2 אסיסטים, באותו קצב של המשחק הקודם. דאבל של 21 נקודות ו10 אסיסטים. סוף רבע ראשון, בנקס עם החדירה, זריקה על הבאזר, שם אותה, 4 נקודות לאדריאן בנקס. לאה פזק שנכנסנו לדקה האחרונה של המחצית הראשונה, בנקס עם מסירה טובה, בורג ל3, רק רשת, איתן בורג שלושה ראשונה, נקודות ראשונות, גם הוא אומר תודה לאל. האזורית קצת יותר גבוהה, זה 3 מלפנים, 2 מאחור, גם אובר, גם סילבריו עוברים לאישית מתישהו. איזה כדור של איתן בורג לדנק של טיילר סטון. האזורית קצת יותר גבוהה, זה 3 מלפנים, 2 מאחור, גם אובר, גם סילבריו עוברים לאישית מתישהו. איזה כדור של איתן בורג לדנק של טיילר סטון. רויד, חוצה לקפלן, לוותר. בנקס עם החטיפה, יש לו את בורג יחד איתו. בנקס עוצר, בורדיון מצטרף, אוהב שלשות במעבר בורדיון. הוא אוהב שלשות במעבר בורדיון. הנה האזורית של קריית אתא. אתם קוראים לי שלשות במעבר ובאישית. סטון עם הדנק! וואי. על הקי הפרואט. זהו פוסטר בעברית. 13-4 ברבע הזה לקריית אתא. 4 נקודות זה מספר מוכר להרצליה שוב, אבל בורג ולינץ' בפעם השלישית או רביעית במשחק הזה מוריד שעון להרצליה. היא ביתרון 10, קר עם החדירה, שוב עם המגע, שוב עם השתיים! 1000% מהלך, 1000 מהלך אדיר. למה? אתה מכיר את הפילוסופיה שלי. לינץ' ממתין לו בחסימה, קר מאחורי הגב, מחפש שחקן בנוי, מוצא את פרדי בורדיון. פסק זמן. ניסועה בדרך, לא קל בכלל. בורג מול ארצי. מנסה לייצר עצמו מצב זריקה, לא מצליח פעם אחת. שוב פיק אנד רול עם לינץ', הנה בורג ייקח את זה על פאנפיי. אדריאן בנקס נותן את זה לבורדיון. בורדיון מקפיץ ללינץ'. המהלך של המשחק עד עכשיו. ארצי אוסף אותו יפה, סטון. שוב בורג, מול חנוכי. אין עוד הרבה זמן. מה עושה איתן בורג? הוא שוב מאלתר. מוותר על זה לטובתו של בורדיון. טוב, תשמע. שלשה. הנה הכדור של תומאס. אין עוד הרבה זמן. תומאס יצטרך לעשות את זה לבד. עושה זאת על הבאזר. וקולע כמובן. מחצית מופרעת של בני הרצליה. בורג. העיף ממנו את ברנס לשלשה נוספת. איתן בורג. שם הגב לסל של ון ויין, לא יודע. בורג עם החדירה, בורג עם 2. איתן בורג. סימן קריאה.
וואלה, לוטטי זה בולדוג, תראה איך הוא שומר. כן, מציג שם לבורג שעובר את החצי בדיוק בשנייה האחרונה. בנקס שם על הגב שלו כל כך הרבה שחקנים ומראים עכשיו שלושה. איזה אלגנטיות. מרים ראש, רואה את השעון, רואה שיש לו עוד 5 שניות. לא מיהרו עוד פעם, עידו? קצת. עכשיו, על הבאזר. העונש. בורג עם הסל שמוריד את הרצליה להפסקת הרבעים בפלוס 6, ותראו את רועי פרל, זה בדיוק מה שהוא רוצה. סטון עולה, בורדיון, עוד שלושה, נכנס! פתאום הכדורסל. לצופנו הצעירים, לכו תחפשו מה זה פולו. סנדי כהן, לוקח את פרויד פנימה. סנדי כהן, סל, סנדי כהן. הרצליה התגעגעה לסנדי כהן הזה. שבוע וחצי. סטיבנס, לינץ' חוסם אותו. עכשיו סנדי כהן יוצא קדימה בדרך אל הדנק. עכשיו אדם לוקח את זה לסל, מחטיא. עוד לאפ, כמה לאפ בקריית אתא החטיאה כבר. מתפרצת של הרצליה, קר לבורדיון, מחזיר את זה לקר. שם בעבירה. גליל עליון אמורה הייתה לשחק שם. איתן בורג עולה לראשונה, מרקוס קר מרחוק פעם נוספת. מרקוס קר. עם בורג. מיינץ, יש לו עוד 6 שניות לאיתן בורג, יצטרך לעשות את זה לבד. בורג עם שלשה בפנים של מיינץ. איזה ביטחון. אז ריצת 8-0 של הרצליה, והתגובה היא ריצת 7-0 של נס ציונה, וזה פוזיישן אחד בין הקבוצות. איתן בורג לסנדי כהן, לוקח עוד אחת. סנדי כהן לא נגע אפילו ברשת. ריבאונד אין, זהו בורדיון. עכשיו בורג עם כהן מצד אחד, סטון בצד השני, בורג לוקח את זה לבד, בורג לטבעת, צל ועבירה! זו הסיבה שהכניסו את איתן בורג. הרצליה עם התקפת מעבר, סנדי כהן. ספסל שחון רוצה צעדים, אין שריקה, עכשיו יש לסל בעבירה. גם עמית פלק מסתובב ומסביר פה לעמית שף את האירוע. הוא אומר תודה רבה. עיבוד כדור אבל שנסגר בצד השני. ווקמן שולח את זה לא מספיק טוב לבנק שמציל לבורג, שלוקח עכשיו שלושה נוספת. הפעם מבפנים. בורג. איזה טריבל יש לו, איתן בורג. אדוארד. מקבל את הקרדיט מדן שמיר בדקות האלה. ניפיס גב עם 4 עבירות. בנקס מכניס עכשיו ללינץ', כדור מצוין, ורג'י לינץ' עם נקודות בעבירה. התפתה לכסף היפן, הלך ליין. גם אתה היית מתפתל. משמעי. הנה בורדיון, תרומה ראשונה, סל בעבירה. הרצליה בתמונה בגלל זכות לגרות מתפרצת. עכשיו בורג מגיע ולא רואים אותו, והנה סטון במתפרצת. פעם נוספת לשוויון. גן. הוריד את זה לוויליאם שנחסם על ידי רג'י לינץ'. והנה חסימה ראשונה של מלך החסימות של הליגה. קר. לא מצליח להרים זריקה, מעדיף מסירה לבורג. בסוף יצא כדור גדול של מרקוס קר. באר שבע לא יכולה לחכות. קר שוב לוקח את זה לסל. הכי גרוע שאפשר מבחינתו של באר שבע. סל בעבירה של מרקוס קר. בורג, שוב לווקמן, מקפיץ שם 2 שחקנים ומשאיר את זה מצוין. בטאק של ברייסון וויליאמס. אני יודע, זה המושג, שאם יש מושג בכדורסל שאני לא אוהב, אני לא יכול לשמוע אותו. יופי של כדור של אותן אמסלם, שלא התפתה לסיים את המהלך אחרי שפלדין מצא אותו. איזה כדור גדול של סנדי כהן, שקט כל היום, אבל עושה אולי את המהלך הכי חשוב. מלך האסיסטים הישראלי של הליגה, השני אחרי ספידי סמית. עונה מצוינת, בהתחשב לזה גם שאין לו... אבל לא מצליח לעצור את בורג עכשיו עם סל קשה.